אני רוצה לספר סיפור שקשור לחג סוכות. אז אני רוצה לספר לכם סיפור. הבעיה היא, כשאתה בא לספר את הסיפור הזה, זה קצת קשה לי, כי כשאתה בא לספר סיפור לאנשים, מאוד מאוד חשוב שהם יבינו את הרקע לסיפור, וקצת קשה להבין את זה, כי מדובר במצב שבעם ישראל הייתה מחלוקת. תנסו לדמיין, אבל היה פעם מצב כזה שבעם ישראל הייתה מחלוקת, ולא סתם מחלוקת, אלא מחלוקת מפורסמת מאוד, המחלוקת בין החסידים למתנגדים. זה לא כמו היום שחסידים ומתנגדים יכולים לשבת ביחד ולהתפלל באותו בית כנסת, להתחתן אחד עם השני, אז לא, זה הייתה מלחמת עולם. או שאתה חסיד או שאתה מתנגד. והסיפור הזה מתרחש בעיירה קטנה, שהיה שם יהודי אחד, שאני רוצה לספר לכם עליו כמה דברים. הוא היה עשיר בצורה בלתי רגילה, הייתה לו ברכה בפרנסה, כל דבר שהוא היה עושה היה מצליח בצורה בלתי רגילה, הוא התחיל מכלום ולאט לאט הוא רכש את כל העיירה, הרחובות שלו, החנויות שלו, הבית כנסת שלו, המקווה שלו, כל העיירה שלו, כל אנשי העיירה עובדים אצלו, כולם אוכלים מהיד שלו. דבר שני שאני רוצה לספר על היהודי הזה, הוא היה יהודי לא נחמד בעליל. יהודי מבאס בקיצור, יהודי חשדן, מריר, כל היום דפקו אותי, עשו לי, רב עם כולם, כזה צעקן, בעלי עצבויות, מלא כעסים כזה. הדבר השלישי שאני רוצה לספר לכם על היהודי הזה, זה קצת נגזר מהדבר השני, הוא היה מתנגד. ולא סתם מתנגד, הם אמא של המתנגדים. מתנגד, בן מתנגד, מתנגד קיצוני. מה עשה הקדוש ברוך הוא? כידוע יש לו חוש הומור. אז הוא שם לו שכן, יהודי חסיד. חסיד קטן כזה, אין לו ברכה בפרנסה לחסיד המסכן הזה בצורה קטטונית. מה הוא לא ניסה לעשות? ניסה להיות שוחט, מועל, שדחן, תובל, תוקע, תוקע בעל, שום דבר לא הלך לו. מספרים עליו שיש לו כזה חוסר מזל שאם הוא רק הולך להיבחן, להיות שומר באיזה מפעל, זה עניין של שבוע או שבועיים עד שהמפעל פושט את הרגל. אין לו ברכה בפרנסה, 10 ילדים שהוא לא יודע איך לפרנס אותם, אבל מה? הוא שמח, כל החיים שלו הוא שמח. על מה אתה שמח? יהודי, חסיד, שמח. והם שכנים אחד מול השני. כל בוקר העשיר יוצא על המרכבה שלו ליום שלו, העני יוצא, הולך עם הפקלה, כשכתוב לו פה על המצח מאיפה אני מביא 100 שקל הביתה. כמובן שהעשיר לא אומר לו שלום, לא מציע לו טרמפ, הם הולכים כל אחד לדרכו, ככה יום ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי. אני רוצה לתאר לכם את שולחן שבת בבית של העשיר. שולחן מפה עד קצה האולם, פה יושב הגביר, שם יושבת אשתו בקושי רואה אותה, פה יושב איזה ילד מפונק כזה, שם הילדה מפונקת, השולחן מלא מכל טוב 260 סוגי סלטים שונים ומשונים, בשר ודגים ושאר מטעמים, אבל הילדים כאלה מפונקים שהכל לא מוצא חן ביניהם, הם רק מתלוננים, והוא יושב שם בשולחן, והוא יודע שצריך לשיר שירי שבת, ככה כתוב. אבל מה לעשות שהקדוש ברוך הוא נתן לו קול של עורב עם בעיות רגשיות, זייפן פתולוגי, והוא מתחיל לשיר, הילדים אומרים לו, לא, אבא, הכל, חוץ מזה, אל תעשה לנו את זה, הוא נפגע מהילדים, מתחיל לצעוק על הילדים, הילדים מתחילים לצעוק אחד על השני, האמא מתערבת, צועקת עליו, צועקת על הילדים, הילדים צועקים על האמא, האמא רואה את המשרתת, צועקת על המשרתת, המשרתת רואה איזה חתול בועטת בו ככה, ההוא דופק על השולחן, אומר, תקומו מפה, זה לא שולחן שבת, לא רוצה לשבת איתכם. ויושב לבד והורג את עצמו בזמירות מזויפות לחלוטין. יושב לבד. עכשיו אני רוצה לתאר לכם מה קורה בשולחן של הבית של העני. שולחן קטן, קטן, ילד אחד מלמטה, ילד אחד מתחת לשולחן, ילד אחד על הכתפיים של האבא. האבא מביא משהו לאכול, חתכת חלה, חתכת דג, אומרים לאכול, ומתחילים לשיר. וואה. והקדוש ברוך הוא חנן את כל המשפחה הזאת בקולות של מלאכים. 10 ילדים כולם עם שמיעה אבסולוטית, והם שרים כל מקדש שביעי, ומנוחה ושמחה, שרים כל כך יפה, עד שהמלאכים נעמדים ככה מעל הבית שלהם רק כדי לשמוע את השירה הנפלאה הזאת. והעשיר יושב שם ושומע את השירה, וכל שיר נכנס לו ללב כמו מדקרות חרב, הקנאה אוכלת אותו. הוא לא מסוגל לשמוע את זה, הוא לא מבין, ריבונו של עולם. מה הוא עושה לילדים שלו שהם יושבים איתו? מה הוא נותן להם? שהם יושבים איתו ככה ושרים איתו, ואני שנותן לילדים שלי עולם ומלואו, כל מה שהם רוצים, לא מסוגלים לשבת איתי, והקנאה אוכלת אותו, הוא לא מסוגל לשמוע את זה, והוא שם התמים באוזניים, והוא סוגר את החלונות, וזה לא עוזר לו, והוא נשכב במיטה, והוא מכסה את הראש שלו בשמיכה, וקורא ספר איוב, ומתחיל לקלל את היום שהוא נולד, ארור יום נולדתי בו, ונרדם בקושי ב4 לפנות בוקר, וב7 בבוקר הוא כבר צריך ללכת לבית כנסת, כי הוא אחראי לבית כנסת, אז הוא לא ישן בלילה, אז הוא קם עצבני, ורב עם כולם בבית כנסת, שני, שלישי, רביעי, בקיצור, כל השבתות שלו גיני גיהנום. איכשהו את השבתות הוא מצליח לעבור, אבל יש חג אחד
שלא עוזר לו לא התמים ולא חלונות ולא סמיכות. איזה חג זה? סוכות. דיקט מול דיקט, סוכה מול סוכה. עכשיו אני רוצה לתאר לכם את הסוכה של האסיר. סוכה מפה עד קצה העולם הזה. פה הוא, שם אשתו, פה ילד, שם ילדה. בקיצור, כל טוב העולם הוא מנסה לשיר. בקיצור, זה נגמר בזה שכולם שם בועטים בחתול. עכשיו אני רוצה לתאר לכם את השולחן של העני. סוכה, מה זה? בדיעבד, קרש מפה, הכל טלאי על טלאי כזה. יושבים בסוכה, ילד מפה, ילד מהשכח, ילד מהקישוטים, ושרים. ואם בשבת הם שרים בסוכות, שזה החג שלהם, שמחכים לו כל השנה, שנאמר בו ושמחת בחגיך, הם לא מפסיקים לשיר, והשיר יושב שם בסוכה שלו, ולא עוזר לו, לא תמים ולא שום דבר, והוא מרגיש כבר שהדעת שלו מתפוצצת. שנה אחת הוא ממש הרגיש שהוא יוצא מדעתו, אז הוא אמר, טוב, זה פיקוח נפש, אני עוד רגע משתגע, אני לא יכול לשמוע אותם. בשנה הבאה, לעני הזה, לא תהיה סוכה. לקראת החגים, הוא אסף את כל האנשי העירה ואמר להם, תקשיבו טוב. בשנה הזאת הקרובה עלינו, ליהודי הזה לא תהיה סוכה. ומי שיעזור לו לבנות סוכה, ומי שייתן לו משהו, קרש, פטיש, לא יודע מה, שום דבר, יהיה לו בעיה איתי, אני אפטר אותו, לא יהיה לו מה לאכול, ימות ברעב. אל תתחילו איתי. הבנתם? הבנו. מגיע מוצאי יום כיפורים, אני... אומר לילדים שלו, חכו פה, אני הולך לחברים שלי ואנחנו נבנה סוכה שלא ראית סוכה כזאת בתולדות העולם בכלל. בא לחברים שלו, כולם בורחים ממנו כאילו הוא מוקש שכין, כל אחד בורח ממנו. בסוף הוא תופס מישהו. אומר לו, לייזר, בחיית לייזר, אתה יכול להלוות לי פטיש? הוא אומר לו, לא, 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 אני השנה החלטתי שאני דופק את המסמירים עם הראש, אני לא יודע. בא למישהו אחר, אתה יכול להלוות לי דופן? לא, לא, אני השנה לא, לא עושה דפנות. בסוף מישהו תפס אותו ואמר לו, אל תבייש את עצמך. אתה לא מבין מה קורה פה. העשיר נתן הוראה שמי שיעזור לך, הוא יהיה איתו, הוא יגמור אותו. אף אחד לא יעזור לך. הוא חוזר הביתה לילדים שלו, הם עומדים שם, נו, אבא, מה הבאת? אומר להם, לא, לא נורא, מחר. מנסה מחר, לא מצליח להביא כלום. הילדים עומדים כמו, אתם מכירים את התמונה של הילד הבוכה? תחשבו, 10 ילדים ככה עומדים ודמעתם על לחיים, הוא לא יכול לראות את זה. הלב שלו נשבר. מגיע ערב חג, הוא לא מצליח להפסות שום סוכה לילדים שלו. הולך לו ככה מדוכה בערב החג ברחוב, ופתאום הקדוש ברוך הוא מרחם עליו, ושולח לו רעיון גאוני. ערב החג. כל העשיר יוצא עם כל העבדים שלו לבנות את הסוכה המפוארת שלו, מקבל חום. במקום שהייתה אמורה לא להיות הסוכה של העני, עומדת סוכה, אבל לא סוכה קטנה כזאת כמו כל שנה, אלא סוכה ענקית כזאת עם פלטות כאלה מעץ יפות, ולא שם, כתוב עליהם שם של מלאך מהקבלה. פן, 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 פן. הוא רואה את זה, העשיר אומר, טוב, זה לא הזמן עכשיו, אבל אני אברר מי עזר לו לבנות, והם יבינו שאיתי לא מתעסקים. מגיע ערב החג, עוד פעם העשיר יושב בסוכה שלו, כפי שאתם מבינים, כולם בועטים בחתול. ושם בסוכה של העני, אם בדרך כלל הם שמחים ושרים, בשנה הזאת שהקדוש ברוך הוא סידר להם מין סוכה כזאת יפה, מפונפנת כזאת, מה זה שרים? מה זה שמחים? ולא רק זה, מזמינים את כל החסידים מהעיירה, ומהעיירות הסמוכות, ויאללה משקה, ויאללה פברינגן, ודברי תורה, ושירים וריקודים, והעשיר יושב בסוכה שלו, ועוד רגע הוא משתגע, בסוף הוא קם, פותח את הדלת של הסוכה שלו, פותח את הדלת של הסוכה של העני, ואומר להם, די, תפסיקו! אומרים לו, די, רביד, מה אתה כועס? זה חג, אסור לי כעס, בוא תשתה משהו, לא, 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 לא. אני רוצה שאתם תגידו לי מי עזר לו לבנות את הסוכה. בסדר, נגיד לך, בוא, לא, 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 לא. בקיצור, אמרו לו, נתנו לו כוסית, נרגע, אמר לו, אני, אתה רוצה לדעת מי עזר לי לבנות את הסוכה? אני אספר לך. הוא אמר לעשיר, תראה, אתה נתת הוראה שלי לא תהיה סוכה, ואני הייתי אמור לוותר, אבל אני לא יכולתי לוותר. זה הילדים המסכנים שלי, אין לי מה לתת להם. כל השנה אין לי לתת להם לא כבוד, בקושי קצת בגדים, בקושי משהו לאכול. הדבר היחיד שיש לי לתת להם זה בחג, את השמחה של החג, והם מחכים לזה כל השנה. ולא יכולתי לוותר. אבל כבר כמעט אמרתי לוותר, שהקדוש ברוך הוא שלח לי רעיון. איזה רעיון? הוא אומר לעשיר, אתה יודע, אתם העשירים כשאתם מתים, אז עושים לכם פלטה כזאת, משיש איטלקי, משיש ירוק, משיש שחור. אנחנו עניים, אין לנו כסף לזה. והחבר'ה קדישה יודעים את זה. אז הם מכינים בבית כברות פלטות כאלה, והם כותבים עליהם פן, יעני, פה נתמן. וכשבן אדם מת, מוסיפים את השם שלו, שמים עליו חול, שולחים אותו לעולם שכולו טוב. אני נזכרתי שבבית כברות יש את הערימה של הפנפנים האלה. אמרתי, ריבונו של עולם,
אני יודע שזאת מצווה שבאה בעבירה, אני יודע שזה טובל ושרץ בידו, אבל תעשה לי טובה, אף אחד לא יודע. אני הולך לשם, לוקח כמה פנפנים, בונה לילדים שלי סוכה, משמח אותם. אחרי החג אני מחזיר את זה לשם, רק אני ואתה ידענו, ואומר, אני להשאיר, גם שכנעתי את עצמי שזה סגולה כזאת, שלא ימותו פה עניים בכל המועד. אומר לו, ואז אני צריך ללכת בלילה לבית כברות. הוא אומר להשאיר, אני נראה לך פרצוף שהולך בלילה לבית כברות, אני פוחד מהצל שלי. שמתי שום, שמתי בצל, שמתי תפוח אדמה מתוק, שמתי אפקת מרק, לא, כל מה שאפשר. אמרתי פעמיים ספר תהילים והלכתי. אני הולך, והכוכבים מראים לי שהקדוש ברוך הוא מבסוט עליי. איך? ממש מנצנצים לי כזה, כאילו מדברים אליי. כן, חסיד, אתה בסדר, אתה עושה הכל בסדר. אני מגיע לשער של הבית כברות, אני פותח אותו, נכנס בפחד, אמרתי, ריבונו של עולם, תעשה לי טובה עם איזה מת עכשיו רוצה, יש לו דודה לקום מהקבר לנענע בלולב, תעשה לי טובה, תן לי לקחת הפנפנים, אחרי זה מצידי תאיר את כל המתים, אל תעשה לי את זה, יש לי לב חלש. אני מתחיל ללכת, פתאום אני רואה את כל הקרשים, הפנפנים עומדים ככה, לאור הירח, אני ניגש אליהם, אני אומר, לשם ייחוד, לשם מצוות סוכה, אני שם את היד על הקרש הראשון, איך שאני שם את היד על הקרש הראשון, כל המזג אוויר משתנה, חמור נוער, מתחיל גשם, עולה שמש, ברד, סוס קופץ, צרחות, שקט, ואז אני שומע צעדים. אמרתי, ריבונו של עולם, אם איזה מת עכשיו קם מהקבר, תעשה שזה יהיה מהחלקות האחוריות שלא יבוא אליי, אבל הצעדים ממשיכים. ומגיעים אליי עד שאני שומע מאחוריי ככה. אמרתי, ריבונו של עולם, אני לשם ייחוד כזה לא שמעתי. ואז אני מחליט להסתובב, ואני מסתובב. ותכף שאני מסתובב, אני מבין בדיוק מי זה עומד מאחוריי, ואני אומר לו, ערב טוב, מלאך המוות. אומר לי, ערב טוב, מה אתה עושה פה? אמרתי, אני... מה אתה עושה פה? אני, מה אתה עושה פה? אני, לא, היה לי איזה רעיון, איזה רעיון, לא, אתה לא תבין. מלאך המוות, אתה לא מאמין, היה לי איזה רעיון נורא טיפשי, עכשיו שאני רואה אותך, אני מבין כמה הוא טיפשי, אני, מה הרעיון? לא, אני חשבתי לקחת את הקרשים האלה ולבנות לילדים שלי סוכה, רעיון מצוין. אמרתי לו, אתה חושב? אומר לי, בטח. אמרתי, אתה טוב, בסדר, מלאך המוות, אני שמח שאתה חושב ככה, אני עכשיו אלך הביתה ואני אבוא מחר. אומר לי, לא, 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 עכשיו, קח אותם. אמרתי לו, אבל יש לי בעיות בגב. אומר לי, אני אעזור לך. טרט, 10 שניות, כל הפנפנים, זה עומדים על הגב של מלאך המוות. אמרתי לו, טוב, מלאך המוות, הבנתי איך מרימים, תוריד, אני אבוא מחר. אומר לי, שטויות, הולכים. אמרתי לו, לאן הולכים? אומר לי, אליך הבית. אמרתי לו, אתה יודע איפה אני גר? אומר לי, בטח. אמרתי, טוב, בסדר, בוא, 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 בוא נלך. מתחילים ללכת, ואני מקלל את עצמי, רצית להיות חכם, הנה מלאך המוות בדרך אליך עם 10 מצבות, לא פחות ולא יותר. ואז אני אומר, טוב, הוא לא באמת יודע איפה אני גר. הוא שם עושה את עצמו, ואני מנסה לסובב אותו מפה, משם, אבל הוא עושה לי כמו ווייז. שינוי מסלול, מגיעים עד אליי הביתה. אמרתי לו, טוב מלאך המוות, ותודה רבה שעזרת לי, תוריד את זה פה, מחר נבנה את הסוכה. אומר לי, שטויות, היום בונים את הסוכה. אמרתי לו, יש לי בעיות, גב, אומר לי, אני אבנה. 10 דקות, טרט, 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 העמיד לי את כל הסוכה. אני כבר לא יכולתי לנשום, אמרתי לו, מלאך המוות כפרה עליך, אתה מרגיש שנוצר בינינו קשר מיוחד, איזה מזל אתה? נכון, נוצר בינינו, אני יכול לשאול אותך שאלה? אומר לי, שאל. אמרתי לו, רציתי לשאול אותך, למה באת לפה לעיירה? באת לעשות קטיף? הוא אומר לי, כן, אהבתי את הביטוי, קטיף. אמרתי לו, במה מדובר? בכל העיירה, משפחתית, בודדת? אמר לי, בודדת. אמרתי, טוב, הבנתי מי זה אני. אמרתי לו, טוב, מלאך המוות, אתה תיתן לי זמן לעשות וידוי. אומר לי, מה, חשבת שזה אתה? וואי, איזה חוסר רגישות מצידי. אמרתי לו, מה זה לא אני? אומר לי, מה פתאום? אמרתי לו, אז מי זה? ואז הוא אומר להשאיר, הוא הצביע על החלון שלך. אז אני ישר אמרתי לו, לא, מה מלאך המוות? למה אתה עושה לו את זה? זה בן אדם טוב, זה בן אדם נחמד, זה בן אדם ישר, צדיק, מלא שמחה. הוא אומר לי, אל תשקר. אמרתי לו, בסדר, הוא לא מלא שמחה, אבל הוא בן אדם טוב. אני יכול לשאול אותך, מלאך המוות, למה לוקחים אותו? אני אגיד לך, למה לוקחים אותו? למה בשמיים נמאס ממנו? מה הוא עשה? בשמיים נמאס, מה הוא עשה? מה הוא עשה? אני אגיד לך, מה הוא לא עשה? הקדוש ברוך הוא נותן לו. ונותן לו, ונותן לו, נותן לו כבוד, נותן לו כסף, נותן לו אישה, נותן לו ילדים, נותן לו כל מה שבן אדם צריך, וממנו בחיים לא שומעים מילה טובה. כל היום הוא עצוב, בחיים לא שומעים ממנו תודה רבה, בחיים לא רואים אותו מחייך, שבע רצון, די, שונא הקדוש ברוך הוא כפויי טובה, הוא לוקח אותו. אמרתי לו, רגע, רגע, מלאך המוות, תיקח אותו עכשיו, מה תעשה? תהרוס לכולנו את החג, אל תעשה את זה. תן לי אותו לשמונה ימים. בשמונה ימים אתה חייב לעשות בציר, תעשה בציר, לקט, שכחה ופאה, שהיו שם כפרים של גויים, תעשה מה שאתה רוצה. תשאיר לי אותו לשמונה ימים. ובשמונה ימים האלה, אני מכניס בו שמחה,
וחסידות ועוד שמחה ועוד חסידות ומחניף, ואתה בא אחרי 8 ימים. אם אני מחזיר לך אותו הבן אדם הכי שמח שראית בכדור, אתה חייב להבטיח לי שאתה עוזב אותו. אבל אם הוא עדיין נשאר אותו עצוב, אין מה לעשות, אתה יכול לקחת אותו. אז אומר אני לעשיר, ואתה יושב פה עם פנים חמוצות, תקום מהר מהר, תתחיל לרקוד, זה פיקוח נפש בשבילך.